דולב בן דוב, מילאו אותו בשפיך במסיבת גייז, היה שם בוקקות, גנגבנגים, 20 הומואים, זיינו אותו בכל החורים, דחפו לו את הזין בטבור, 2 בולבולים בתוך הנחיריים, לא הפסיק לצאת לו שפיך מכל הגוף, הוא כבר לא הצליח להריח את הריח של עצמו מהזרע שיוצא לו מהתחת, קונדומים תקועים בחריץ. מה עשה? אמר יאללה בוא נשים שקית על הראש, ננשום את האוויר בשקית, אני לא יכול להריח את כל האיפוש הזה סביבי יותר. כל היום זיינים אותו בחדירות כפולות, 2 בולבולים בתוך התחת ביחד בו זמנית, נהיה לו חור שני בעכוז. כל היום משפריצים עליו הזבל הזה, מזיינים אותו על מכונות גביסה, לא מפסיקים לקרוע לו את החור לגזרים, זה מוצץ בן זונה, זה חולה מין הזבל הזה. עזבו את זה שהוא גם אונס תינוקות, מתחרמן מגופות, נקרופיל בן זונה נוגע בגופות בבתי קברות. ראש העין כולם שם גומרים לו על הפנים, הוא נחשב שם לזונה הכי גדולה בעיר, מארגנת מצד הגאווה שם, אלרגי לדבורים. הזבל הזה די-ג'יי של הזין שלי, משפריצים לו על הבמה שם על הפנים, מתעללים בו מינית. די, כל אפשרות שיש לו הוא מעשן, מעונן 22 פעם ביום, כבר לא יוצא לו שפיך מהזין. אבא שלו לא זוכר איך קוראים לו בכלל, הבן אדם פוצץ בכסף וקמצן כמו תימני, לא קנה לחבר שלו בחיים מנה פלאפל. תראה אותך איך הקרחת, אתה נראה כמו הביצה של החמין. אשך מזדהן בדואי שחור מטונף, לך כוסי משך, בוא אני אגמור לך על הראש צלחת חומוס הזה. כל השפיך ינזה לך על הפנים, תגרגר לי את הזרע, יא מניאק דולב. שלח אותי לברך, ג'וני, שיראה אותך בורקס גבינה. הוא גומר לך על האוזן ומקפל. אוהבים אותך, דולב בן דוב היקר. אני רק שולחים אותי לברך, יא גבר, תידרס.